רואים? על האדמה ו... זאת תיבת דואר של שי. אז מה? די, אתה רוצה לראות. יעבור עם לך. תראה, סליחה, תראה, אפשר, הכי מצחיק. תראה לי זה הרי. נו, לא יודע, אוקיי, שמע. עכשיו אתה עושה. יו, אתה חייב חרמל. שי, נחל, שי, יאללה. חלי, איפה שי, יו. חבר'ה, חבר'ה,